בוקר. תאף. הוא משתחרר, בוקר טוב המאזינים למאזינות. היום אנחנו כאן בשחרורו של הנדיב, נדב, יזנדדב. כן, יש לי בערך עוד 3 שעות למנהק, אולי 4. יצא ככה שאני משתחרר. זהו, אז כנראה סיפורה של המחלקה הגיע קצת יותר מוקדם ממה שחשבתי. חשבתי שאני אהיה פה עוד איזה חודש. הבנתי שאני פה בהסכמה ושאני יכול לחתום על אם אני רוצה לצאת החוצה. טוב שידעתי את זה, שאני יודע את זה עכשיו. אז לפי מילותיו של הפסיכולוגים אני רוצה להשתחרר היום, אני אשתחרר היום, הוא ישחרר אותי. זה כבר משהו. אבי, אתה רוצה להגיד משהו לכבוד השחרור? הוא משתחרר. די, אל תיגע לי באייפון, הוא משתחרר, למה הוא משתחרר? הוא משתחרר, אתם לא מקשיבים לו, הוא משתחרר, אתם לא יודעים למה, הוא משתחרר. עיניים של אדומות? לא. יהיה בסדר. אבי הוא קצת רגיש, זה קטע כזה שלו. הוא פשוט ליצן שבוכה, וצריך לדעת... ליצן שבוכה. צריך לדעת. ליצן קטן שלי, בוכה כל דמעות. ליצן קטן שלי, יוצא לי מהתחת, יצא לי מהתחת, יצא לי... איך זה עושה אותי הזוי? מה זה נראה כמו מחשף וורלוק. רמה 33 בוורד אוף וורקראפט. 33. האמת ששיחקתי קצת בוורד אוף וורקראפט, זה היה קצת משעמם. זה עם הגוד וכל האלוהים האלו, לא? זה האלים האלו. לא, זה וורד אוף וורקראפט, אחי. זה האורקים נגד הבני אדם. נו, כן. איזה אלים? לא יודע אם יש שם אלים. לא הגעתי למצב ששיחקתי נגד אלים. יודע שיש שם דרקונים. God of War. לא, זה God of War, זה עם האלים. אני מדבר World of Warcraft. World of War, העולם נגד מה? of Warcraft, יענו... העולם... מלחמה, עולם של מלחמה. עולם של מלחמה, נכון. קראפט זה כאילו... זה אומנות המלחמה, עולם של אומנות המלחמה. אפשר להגדיר את זה כך. שזה תכלס אפשור. הנריתם תומרגנה, זה אומנות המלחמה. זה, איך קוראים לי? נו, טורניר מלחמה, איך שקוראים לי? מה? הנרי. מה? מה? אתה לא יודע! Let me check my rebel CQ. אז זהו, אז בעצם זה עידן חדש בפתח. ועכשיו אני צריך למצוא עבודה. צריך להתגלגל איכשהו. לנסות למכור את הגיטרות. אולי להוריד קצת המחיר. אני קצת בבעיה, אני אחכה עוד איזה חודש. למצוא עבודה. לשלם קצת חובות. לא משהו רציני, אבל יש מה לשלם. אני לא יכול להישאר בחובות לאנשים. זה לא עושה לי טוב, לא עושה להם טוב. זה סתם פוגע אחר כך בקשר הבין אישי ביני לבינם. אז יום חדש, זה אנרגיות, זה תפיסה, זה דרך. נרשמתי למרתון תל אביב, אני מקווה שרשמו אותי, אני אבדוק את זה היום. התחיל לרוץ כל יום עכשיו, לרדת בסיגריות, למצוא עבודה. התחיל לשבת על המשחק מחשב, התחיל לתכנן אותו, התחיל לראות איך אני עושה את זה. ויש אנשים שיגידו שאני לא מסוגל לעשות משחק לבד תוך שנה. אני אומר אני מסוגל לעשות תוך בערך חודשיים, אני מסוגל להביא משהו יפה. תוך שנה זה 8 חודשים, 10 חודשים, 6 חודשים של ליטוש. וזה יקרה, זאת אומרת, אני אעביר אתכם את התהליך הזה של בניית המשחק. יעשה קטע. זהו, אז אבי, בוא, ככה תן לנו משהו. היה משהו מעניין אתמול בעולם, ביקום. כרגיל, אנשים פה
אתמול זה היה דווקא טוב. אתמול, אני לא יודע מה להגיד. אין לי מה להגיד. יש חייזרים בעולם הזה. יש חייזרים. אם אף אחד לא מאמין לי, שיסתכלו טלוויזיה. שיסתכלו טלוויזיה. מי יביא לי סיגר? כאילו, עצם הבלוג שאני מצלם כל יום 5 דקות ופתאום איזה מישהו יקלוט, רק זה יכול לתפוס, זה מדהים איך השטויות האלה עובדות. לא צריך להיות מצחיק, לא צריך להיות חכם, לא צריך להיות... אני צריך כל הזמן את השכל ושמישהו יקשיב, זה הכל. שירה, את רוצה להצטלם? אז תפסיקי איתי. אז זהו, יש לנו פה 6 דקות. אני חושב שזה... בעצם זה שאני יוצא מהמסד פה, זה חידוש, זה מחר כבר העיניים שלי הוא קצת יותר פתוחות. כמו שהולך לרדת גשם, אז כנראה שם אני הולך לדפוק ריצה בגשם. צריך להגיד לי איזה חלפס באמת. יקנה לי חלפס, ואני אתפור חלפס לידות לכלבה שלי. אני אוכל לרוץ. בכלל חשבתי לתפור לה קצת בגדים ליופי. איזה פפיון, איזה משהו יפה כזה. עושה אותה דוגמנית שמח. שמעתי גם על עוד כמה כלבים שמחפשים בית. כרגע אין לי את היכולת לתת, אז זה גם משהו שנצטרך ככה לבדוק. אני רוצה עוד איזה כלב. עוד גור כזה קטן, שחק איתו, תרגע אותו. לא בקטע רע, כן, אני פשוט משתמש במילים לא נכונות, בסדר. הלוואי ולמאלפים היה עשירית ממה שאני מוכן לתת לכלב. זה כבר לא קשור להילוך, זה לא קשור זה נטו אהבה, זה מדהים, כאילו, נטו של אהבה. זהו, אז בינתיים, עד מחר, שיהיה לנו יום טוב, גשום וסוער, שהכנרת תתמלא. שאבי ישתחרר מהר, נוכל להמשיך לעשות איתו את הלוגים. יאללה אבי, תגיד שלום. שלום, להתראות, היה לי כיף איתכם, וכל העולם שלך הזדן. אז כן, זה אבי. חמוד. אז יאללה, נדבר, סלמתק.